סגולה לאריכות ימים. חבש, אה? מעניין. אדם יכול להאריך את החיים שלו. באיזה ביטוח מאריכים חיים? יש בהלכה, בפרי מגדים, סימן רש נולב, זה פוסק גדול. כותב ככה. כל אדם שמקבל שבת לפני הזמן. זאת אומרת, נאמר בשעה 5 שבת, שעה 3 הוא כבר מכין שבת. דבוש לשבת, מכין שבת. שעתיים יש לו כל שבוע שהוסיף מעצמו על שבת. בחודש יש לו 8 שעות. משך החיים שלו מצטברים לו כל שבוע שעתיים שהוא הוסיף לשבת קודש. יש לו 6, 4, 5 שנים, כל אחד כמה שחסך לו. כשהגיע זמנו להיפטר מהעולם, הגיע הזמן. נגזר עליו. אומרים למלאך, תמתין, תן לו עוד כמה שנים שהצטברו לו בחשבון על שבת קודש. השבת מריחה ימים. הוא אומר כתוב, כי בי ירבו ימיך, בי זה בשבת, ויוסיף לך שעות חיים. פלא גדול. אתה חוסך חיסכון לחיים. אומר המשנה ברורה מחפץ חיים, בספרו שם עולם, עוד דבר. אדם שקיבל שבת לפני הזמן. שעה 3 אמרנו, כן, שבת. מגיע לשמיים, קבל, יש לו פה תקט, תג, רשום שבת, שעה 3. אז מה קורה? הגיהנום הוא עובד מערב שבת עד מוצא שבת. הגיהנום עובד, בלי הפסקה. כתוב בהלכה, מוצא שבת, להגיד, בריחו יותר, לא מהר, תאריך, טיפה, שעוד דקה למעלה, לא יפעל הגיהנום. הוא עובד עד ערב שבת. אבל אדם קיבל שבת לפני הזמן, בצהריים, פותקת, התג שלו, שבת 3, שעה 3, שבת. 12 שבת. אצלו, הגיהנום יפסיק לעבוד לפי הזמן שלו. פלא גדול. לקבל שבת לפני הזמן, סגולה לאריכות ימים לנצח נצחים. שנזכה לעולם שכולו שבת ומנוחה לחיי העולמים.